אוקיי, בשביל לייצר פתחים יש לנו כמה שיטות, בעיקרון יש לנו 3 שיטות, נעבור בקצרה לכל השיטות. אז קודם כל לפני שאנחנו מייצרים פתח בתוך קיר, אנחנו נרצה לפתוח מבט של חתך, שוב לא צריך חתך מיוחד, נלך פה למטה ל-Quick Access Bar, נבחר חתך, נסמן 2 נקודות, אחרי שסימנו את 2 נקודות מקבלים בעצם צורה של חתך, אפשר להפוך את הכיוון, וברגע שבעצם יצרנו את החתך, אנחנו יכולים ללכת לצד ימני, Go to View, ובעצם אנחנו נכנסים לתצוגה של החתך. פה אנחנו קצת יכולים לקדם, להתמקד בקיר ולהתמקד יותר במבט של הקיר. עכשיו, האופציה הראשונה לייצר פתח בתוך קיר היא באמצעות מה שנקרא שינוי גבולות הקיר. אז ברגע שאנחנו מסיימים את הקיר, יש לנו פה בלחיצה Edit Profile, כלומר עריכת פרופיל הקיר. עכשיו, ברגע שנכנסנו לעריכת פרופיל הקיר, בעצם קיבלנו את כל כלי העריכה, ובעצם אנחנו יכולים להתחיל לסרטט את הפתחים שאנחנו רוצים. אנחנו יכולים לסרטט באמצעות מלבן, אנחנו יכולים לסרטט איזה שהם פוליגונים, כאשר הדגש החשוב כשאנחנו מסמנים בצורה הזאת, אנחנו חייבים לשמור על צורות סגורות בתוך הקיר. כלומר, גם המסגרת של הקיר צריכה להיות סגורה, וגם הצורות של הפתחים בפנים צריכים לייצר צורה לופ סגור. אוקיי? ברגע שסיימנו, אנחנו יכולים לסמן V בתוך החלונית למעלה, ויצרנו פתחים, חלון, פתחים נוספים וכדומה. שוב, גם אחרי שעצרתי, אני יכול לסמן את הקיר, לחיצה כפולה, אני נכנס למצב של עריכת הגבול, ואני יכול להחליט אם אני רוצה למחוק משהו, לשנות משהו, להזיז, ולהתאים. אני יכול גם לשכפל, לייצר עוד פתחים, ובצורה הזאת, אני גם יכול לערוך את הגבולות הצדדים של הקיר, לדוגמה אני יכול לסמן פה איזשהו קו, צריך איזשהו קו משולש אלכסוני, באמצעות Trim Extend, לבטל את הקו החיצוני, ובסוף מסמן V, ומקבל פה איזשהו קיר עם מספר פתחים, שמאפשרים לי בעצם עריכה מלאה של צורת החלון, צורת הפתח, וכדומה. אפשרות נוספת של עריכת פתחים, בואו נפתח שנייה חתך נוסף, הפעם נסתכל על הקיר התחתון פה, שוב נפתח חתך, נלך, נצמצם אותו קצת, נלך ל-Go to View, נסתכל על הקיר. האפשרות הבאה היא בעצם באמצעות יצירת פתחים של Windows ו-Doors. מה זאת אומרת? בתוך הלשון של האדריכלות יש לנו קטגוריה של Windows ושל Doors, כאשר בתוך ה-Windows וה-Doors יש לנו אפשרות של Windows Square Opening. מה שזה מייצר, זה בעצם מייצר פתח על בסיס קיר. מה שחשוב לשים לב שגם Windows וגם Doors זה בעצם אלמנט שהוא צריך אלמנט מארח, כלומר זה מחייב שיהיה לי קיר מוכן ורק על גביו אני יכול למקם את החלון. אז מה אני אעשה? אני יכול לבחור, נלחץ Edit Type, Duplicate, נסמן את הפתח של החלון שאנחנו רוצים, לצורך הדוגמה נבחר נגיד 120 על 100, כאשר המידה הראשונה היא מידה של הרוחב של החלון, והמידה השנייה היא הגובה של החלון, נלחץ OK. בתוך ההגדרות של הפרמטרים של ה-Windows Square Opening, אני יכול לבחור width, שזה הרוחב, נסמן 120, height, שזה הגובה של החלון, נשאיר את זה 100, ו-Seal height זה בעצם ההגדרה של ה-undercut של החלון, כלומר תחתית החלון ביחס למפלס שאנחנו עובדים איתו, בואו נשאיר את זה גם כ-120, ונלחץ OK. ברגע שיצרתי את החלון, ואני יכול למקם אותו בעצם על גבי הקיר, אני יכול למקם אותו בכל נקודה על גבי הקיר, אבל כאשר אני מגיע ל-1.20 120 מה שנקרא, מתחתית המפלס, מתחתית החלון לתחילת המפלס, אני אקבל קו מקווקו, שזה בעצם ה-Seal height שהגדרתי מקודם, לאחר מכן אני יכול למקם את החלון, אני יכול למקם חלון אחד, חלון שני, וכן הלאה. וגם אחרי שמקמתי את החלון, אני יכול לערוך. אני יכול להגדיר בעצם את המרחק של החלון
על בסיס אלמנטים קיימים. לדוגמה, אני רוצה לשמור שהחלון יהיה במרחק 120 מהקצה החיצוני של הקיר, וגם את הקיר הבא אני רוצה לשמור נגיד על מרחק של 1.5 בין חלון לחלון, ובעצם אני יכול להיעזר במידות הדינמיות בשביל למקם את החלון. אני גם יכול לאחר מכן, אחרי שמיקמתי את החלון, אני יכול כמובן לשנות את החתך שלו, אוקיי? ואני גם יכול לשנות את הסטיל הייט ביחס למפלס. אני יכול לסמן פה עכשיו 180 וכדומה. זה בהתאם למה שצריך. 150, כלומר 120, אני יכול לשלוט בצורה מאוד נוחה ובצורה מאוד מהירה ביחס למפלס האחר. אותו דבר לגבי הדלת. כלומר, אם אני רוצה למקם דלת, יש לי פה doors, יש לי פה door opening, נעשה edit type, duplicate, מגדיר את המידות שאני רוצה, בואו נגדיר מידה 90 על 220, מגדיר את ה-height וה-width, 90, 220, עושה apply, אוקיי, ובעצם הדלת, תשימו לב, היא ננעלת אוטומטית על תחתית הקיר, על תחתית המפלס של הקיר, ואני יכול בעצם גם למקם אותה, ואחרי שמיקמתי אני יכול לשלוט בעצם במרחקים, במיקום המדויק, לצורך הדוגמה נגיד 150 מהקיר השמאלי, ולמקם אותה. שוב, גם פה אני רוצה לעשות איזשהו אופסט של סנטימטר, 2-5 סנטימטר, יש לי אפשרות של הסיל הייט, לדוגמה אני יכול להוסיף 5 סנטימטר, ובעצם הפתח של הדלת הוא לא יהיה צמוד לתחתית הקיר, אלא בהגבהה מסוימת ביחס למפלס. שוב, זאת השיטה לדעתי הכי נוחה לשימוש, ויש שיטה נוספת, שזה בעצם שיטה של wall opening, שזה נמצא בטח לשון structure, יש לי מספר פתחים שאני יכול להשתמש בהם, כאשר יש לי פה פתח מיוחד לקירות, אני מסמן על wall opening, אני בעצם מגיע לקיר שאני רוצה לעבוד עליו, מסמן אותו, ולאחר מכן אני יכול לפתוח פתח מלבני על גבי הקיר, ולמקם אותו בדיוק איפה שאני צריך. הפתח עצמו הוא אחר כך בר עריכה, כלומר אני יכול ללכת לתוכנית, לפתוח איזשהו, גם במקרה הזה, שנייה, איזשהו חתך, go to view, והפתח עצמו שהוא מוקם, אני יכול לשלוט בו כמעט באופן מלא, אני יכול להגדיר בעצם, אני יוצא 120 מתחתית הרצפה, אני רוצה שהחלון עצמו יהיה ברוחב 1.20 מטר, ואני גם יכול לשלוט בגובה שלו ביחס לחלק העליון. כנ"ל פה, 120, 100, אני יכול לשלוט, אני גם יכול, מה שנקרא, עם העכבר, להזיז למעלה למטה. שוב, זה בעצם מייצר לי פתח מלבני בתוך קירות, שהוא בר שליטה יחסית.